אבי ויינברגר, תסריטאית ומפיקה בסרט לאור ירח. מה היו ההערות שלך כמפיקה בקריאת התסריט? בגלל שהייתי גם תסריטאית, אז לא היו לי הערות לעצמי. היו לי הערות כגון, אמרתי לעצמי, אביב, איך את חושבת שאצליח להפיק לעצמך תחנת דלק? ואז עניתי לעצמי, את מפיקה, את אישה. ואז החזרתי לעצמי, כן, אני גם אישה וגם מפיקה. אוקיי. אני מבין. מה היו הקשיים הארגוניים שלדעתך העמיד התסריט לביצוע בימי הצילום? הקשיים הארגוניים לא היו כאלה, כיוון שאני גם אישה וגם תסריטאית. איזה קשיים יכולים להיות? כאילו, בתור מפיקה תסריטאית ידעתי שהכל כאילו מושלם, שגם התסריט פשוט מושלם. וגם ההפקה כאילו, שארגנתי אותו טוב, כאילו מה יכול להיות רע באישה מפיקה? יש לי שאלה קצת חצופה. כן. את היית האישה היחידה על הסט? תראי. כן. הייתה הפקה מאוד פטריארכלית, כמו שאומרים. איך זה הרגיש לך לעבוד עם צוות מקצועי שכמעט כולו גברים? למען האמת כולו היה גברים מלבדי. פשוט, אני אסביר לך מה היה. פשוט, הצוות התייחס אליי בצורה מאוד מאוד, מאוד, מאוד שוביניסטית. חשבו שבתור מפיקה התפקיד היחיד שלי, חשבו שבתור תסריטאית התפקיד היחיד שלי הוא לכתוב תסריט נשי ומטומטם כמו האופרות סבון שהיו מתנגדות פעם ברדיו לצליל הנשים המנקות את המטבח ומאזינות להן. וכמפיקה חשבו שאני צריכה רק לדאוג לאוכל, כאילו. כי את אישה. כן, אישה, כן, אישה מפיקה, כאילו. חשבו שאני רק צריכה לדאוג לאוכל, וכל פעם שפנו אליי, אמרו לי מה עם אוכל, אמרתי, יש בריקדון, יש את האוכל, אז אמרו לי, לכי למטבח ותפיקי אוכל. אז שאמרתי שאני גם תסריטאית, אמרו לי, לכי תסריטי אותו. ופשוט היה לי ממש קשה להתמודד עם כל זה. עם צוות כה פטריארכלי ועולם פטריארכלי. וגם שנהגתי. נהגת בהפקה? כן, הרכב שלי היה הרכב המצטלם ולא נתנו לי לנהוג. השחקן אמר, את מפיקה, אישה. עדיף שלא תנהגי, עדיף שאני אקח את הרכב ממקום למקום. כי אני הרי גבר ואת הרי כולה אישה, מפיקה, ככה הוא אמר. ולגבי הפרודקשן עצמו, ימי הצילום התנהלו לפי הברקדאון המתוכנן? לא. כיוון ששאר הצוות לא שמח עליי, עצם היותי אישה שמכינה לוחות זמנים. ואיך זה הרגיש לך? פטריארכלי לבדי. שאת רואה עכשיו את זה בפרספקטיבה שונה, את חושבת שהיית עושה משהו אחרת? הייתי עושה ניתוח לשינוי מין.